שלום ובואו נתחיל בסרטון.
תשימי את זה על איפה את מתכננת. רוצה שאני אעזור, נראה איך אני מדביקה? כן, תרגיל. עוזרים פה. אם את תקרבי את זה לא רואים כלום. כן. ככה זה טוב? כן. יופי. עכשיו פה. גבול. וקצת לימין. ומוף. שאני לא רואים את הידיים שלך, אני מקווה. ואת רוצה לתכנן את עוד קצר או לא? בואי קודם כל לבדוק. לא ככה. רגע, את צריכה להסתכל שרואים את זה שם, שאת מסדרת את זה. שנדביק את זה, זה יהיה נדביק ואפשר להוסיף עוד. ככה. ככה? ככה. אוקיי. יהיה לה קטן בודי כזה, ומושלם. רואים איך שאני שמה? לא, תקרבי. זה נראה לי מספיק טוב. מושלם. יכולה לעשות שמאלה. לפה? שמאלה לפה? אז תשימי את זה וחם קצת כאן, ואז נעשה ככה. אוקיי. ואת תבואי לשים את הרגילים. כאן. תראי. שני, את עוד רגע עובד יותר. ככה. עכשיו תבואי לפה, תבואי את לפה, ותשימי את העגילים. אפשר לספר אותה גם. אני אגיד לך אם את נספר את העגילים. העגילים, לא, לפה. תבואי לפה. יותר פה. שזה יוצא כמו שצריך.